קוקי, אני אומר לך, את יכולה להיות רגועה. 5 דקות לבד עם המזכיר והוא שלי. אנחנו חוזרים לקיבוץ כמו גדולים. כבר 20 דקות אתה מבלבל לי את המוח, ועדיין לא הבנתי למה צריך לקבל אותך לקיבוץ. אבל אני דיברתי עם עדנה. מה, אני שלחתי לה את כל הטפסים לקבלת אישור בחברות, והיא אמרה שאני עומד בתקנון. עם כל הכבוד לעדנה, היא עוד לא מחליטה מי מתקבל לקיבוץ. אוי, טלפון. חייב לענות, זה מאוד חשוב. מאוד חשוב. הלו? כן, מדבר. איזה קיבוץ? פתיתים. איחוד ומאוחד. מאוחד, לוחצים עליי. כן, לא, אני אגיד לכם, אני פשוט פה בקיבוץ אחר, ואני אתן לכם תשובה. נעליים. שכחתי. אוהב להיות יחף, באמת. קיבוצניק אמיתי או לא? תדע לך שעד היום לא התרגלתי לנעליים. ראית איזה כימיה הייתה לי איתו? ככה זה. קיבוצניק פוגש קיבוצניק, גם אם הוא לא מכיר, הם מתנהגים כאילו הם חברים כל החיים. אני אומר לך, עוד היום אנחנו מקבלים חברות בקיבוץ, ומקבל כרטיס משיקר. עוד היום. סליחה, סליחה. פשוט פתיתים לוחצים עליי, ואני חייב לתת להם תשובה עוד הערב, אז אם אפשר. אתה יודע מה? בוא איתי לחדר אוכל, תבדוק אותי. תראה איך אני עובד. בוא, בוא, בוא. כן, פתיתים. אתם שומעים? אני אתן לכם תשובה בערב. בערב. שלום, כמה אתם? אתה הזמנת מקום? יש משקר, יופי, אז השולחן משמאל. 8, יש לכם שולחן עד 2, שמה. צמחונים, בשר, בשרי וחלבי? מעשנים שמאלה, שולחן מעשנים. כרטיס משקר, יש לך? חבר'ה, שקט שנייה, תשומת לב. שקט רגע, יש לי הודעה משמחת. אני מאוד נרגש. אני שמח לבשר לכם שאני חוזר לקיבוץ. כן. חושבת שאני לא רואה? מחביאה פה שניצל? רק אחד לוקחים. תגידו, לא הגזמתם קצת עם האדמה מה? אה? יש פה עוד כמה חברים שרוצים לאכול. הלו, הלו, מיריה, לא ידעתי שאני עובד אצלך. אתה לוקח? רגע, נפל לי פה הפלסטר. קוקי, אל תדאגי, אני אשיג לנו הנחה להופעה של פוליקר. בקיבוץ הבא אני משיג לנו משקארד. מה, גם אנחנו שווים יותר. יש אנשים שילכו רחוק בשביל משקארד, ואתם רק צריכים להיכנס לאתר ולהשאיר פרטים.